שלום לכם, סיפורו של יום כאן מול פני הידברות ומיד אצלנו בתוכנית. שורה של פיגועים באירופה בכלל ובגרמניה בפרט, במדינה נערכים למתקפת בודדים. איך זה כמו תמיד קשור אלינו? הסערה סביב חוק הליבה נמשכת, יאיר לפיד מסית, הוא ממהר להתנצל. וגם לנו יש מסר עבורו. עוד בתוכנית, זה לעומת זה, מנהגי בין המצרים, בין טוניסיה ובין בני ברק, יצאנו לסקר. ולסיום, כמידי שבוע, פרשת השבוע, וגם נבדוק מה קרה השבוע הזה במהלך ההיסטוריה, ומה העלינו ברשת שעשה השבוע היסטריה. סיפורו של יום, מתחילים. שוב שלום לכם. השבוע שטף את גרמניה גל פיגועים, ארבעה במספר, והממשל הגרמני כבר החל להיערך למתקפת בודדים. שלושה מתוך ארבעת המפגעים היו מבקשי מקלט שהגיעו לגרמניה עם עוד מיליון פליטים. ממשלת גרמניה ובראשה אנגלה מרקל נקטו אז במדיניות קליטת הפליטים, תוך שאיפה לתת מענה הולם לכל אחד מהם. מה שהיום נראה לרבים כמו טעות חמורה שנבע בעיקר מתוך רגשות אשם, שלא לחזור על טעויות העבר של גרמניה. בחודשים האחרונים כל רחובות אירופה שוטטים דם, וברור לכולם היום שהטרור האסלאמי הוא לא הבעיה של ישראל בלבד. מה שבטוח הוא שההגירה האסלאמית יוצאת משליטה, ובבתי הספר בפריז החלה הדרישה לאמץ את החלל, הכשרות האסלאמית, לקפיטריות בבתי הספר. תתפלו, אבל זה מצליח להם. על רקע הזעם המוסלמי המשתולל באירופה, פורסם בעיתון ספרדי מאמר של עיתונאי שפוי ואמיץ, סבסטיאן וילה רודריגז שמו. המבטא את מה שלאף אחד אחר באירופה כנראה אין אומץ לומר. ואיך לא, זה קשור גם אלינו. השמדנו 6 מיליון חכמים וקיבלנו במקומם 20 מיליון מוסלמים טיפשים, הוא קורא למאמר. הלכתי ברחוב בברצלונה ולפתע גיליתי אמת מחרידה. אירופה מתה באושוויץ, כותב רודריגז. הרגנו 6 מיליון יהודים והחלפנו אותם ב-20 מיליון מוסלמים. באושוויץ שרפנו תרבות, מחשבה, יצירתיות וכישרון. הרסנו את העם הנבחר, באמת נבחר, כי הם הולידו אנשים גדולים ונפלאים, אשר שינו את העולם. תרומתם של אנשים אלה מורגשת בכל תחומי החיים, מדע, אומנות, מסחר בינלאומי, ומעל הכל, מצפונו של העולם. אלה האנשים ששרפנו, ותחת העמדת פנים של סובלנות, ומכיוון שרצינו להוכיח לעצמנו שנרפנו ממחלת הגזענות, פתחנו שערינו ל-20 מיליון מוסלמים, אשר הביאו עלינו טיפשות ובורות, קיצוניות דתית ואי סובלנות. פשע ועוני הנובעים מאי רצון לעבוד ולקיים את משפחותיהם בכבוד. הם הפכו את הערים הספרדיות היפהפיות שלנו לעולם שלישי, תובעות בזוהמה ובפשע. הם מסתגרים בדירות שקיבלו בחינה מהממשלה, ובהם הם מתכננים את הרצח ואת הארץ של מערכיהם התמימים. וכך, לרוע מזלנו, החלפנו תרבות בשנאה פנאטית, כישרונות יצירתיים בכישורי ארס, אינטליגנציה בפיגור ודעות קדומות. אמרנו את רדיפת השלום של יהדות אירופה ותכונתם לתקווה לעתיד טוב יותר לילדיהם, הצמדותם הנחושה בחיים כי החיים קדושים, ואלה אשר תרים אחר המוות לילדינו ולילדיהם, באנשים אשר נחלים בתשוקת המוות לעצמם ולאחרים. איזו טעות נוראה נעשתה על ידי אירופה האומללה. מילים כדורבנות. אין ספק שרודריגז כתב את זעקת ליבם של רבים. במובן מסוים, גירוש היהודים מגרמניה, עליית הנאציזם והשואה, הם הביאו את אירופה למצבה הנוכחי. בואו נצפה בכתבה שהכנו, הסוקרת את יהדות גרמניה, ונזכר איך הכל התחיל. יהדות גרמניה היא אחת הקהילות היהודיות העתיקות והמשפיעות באירופה. בעבר היא נקראה יהדות אשכנז. שורשיה של יהדות גרמניה נעוצים באלף הראשון לספירה, אך רבי יעקב הלוי מולין, שנחשב לאבי מנהגי אשכנז וחי לפני כ-600 שנה, כותב שההתיישבות היהודית החלה כבר בתקופת בית שני. מעדויות של סוחרים יהודים בתקופת קארל הגדול, שהיה מלך הפרנקים, ולאחר מכן הוכתר לקיסר הרומי, אנו למדים שהגירת היהודים לממלכה הייתה רצויה מבחינת השליטים, אשר רצו לפתח את חיי המסחר. אך לא לאורך זמן הם ישבו שם בשקט ובשלווה. בשנת 1096 לספירה החלו מסעי הצלב, ולהם התלוו מעשי טבח ביהודי הסביבה. מתקופה זו החלה ירידה במעמדם הפוליטי והביטחוני של היהודים. הם נודו חברתית, הולצו להתגורר בשכונות נפרדות, והוכרחו לשאת על בגדיהם עוד קלון. תחומי העיסוק הצטמצמו לכדי מסחר והלוואה בריבית.
למרות תנאי המחיה והביטחון הקשים, בדיוק באותה תקופה התחזקה דמותה הרוחנית של יהדות גרמניה. לימוד התורה ופרשנות התלמוד קיבלו דגש חזק, וקמו מורי הוראה גדולים ובתי מדרש ממוסדים. במאה ה-18 זכו יהודי גרמניה לשוויון זכויות מלא ולתקופת פריחה במסחר ובכלכלה. דווקא בתקופה זו החלה להתפתח תנועת ההשכלה. ראשי התנועה, משה מנדלסון ונפתלי ארץ וייזל, עודדו את הנוער להשתלב בחברה הנוצרית ולרכוש ידע, ותוך כדי לנטוש את אמונתם היהודית והדתית. לראשי תנועת ההשכלה מיוחס הציטוט המחפיר, "יהיה אדם בצאתך ויהודי באוהליך". משפט זה מתמצת את תפיסתם על מהות היהדות. תנועת ההשכלה חוללה שמות בקרב יהודי גרמניה. מול תנועת ההשכלה עמדו כחומה בצורה הרב שמשון רפאל אירש והרב עזריאל אילדסיימר, שהקימו את אסכולת תורה עם דרך ארץ. תפיסתם הייתה שאין סתירה בין היהדות השמרנית והאורתודוקסית לבין הנאורות והקדמה. תפיסה זו הצילה רבים מללכת שבי אחר המשכילים, ובאותה תקופה היו רבים שגם היו רבנים וגם נושאי תואר דוקטור. עם עליית השלטון הנאצי הורע מצבם של היהודים. נחקקו חוקים וגזרות נגד היהודים ובוצעו מעשי אלימות והשפלה שלא במסגרת החוק. ב-1938 התרחש ליל הבדולח, שבו נרצחו והוקו יהודים, נשרפו מאות בתי כנסת ואלפי בתי עסק, וכ-30,000 יהודים הושמו במחנות ריכוז. לפני השואה היו בגרמניה כחצי מיליון יהודים, ולאחריה נספרו כמה עשרות אלפים בודדים. כיום יהדות גרמניה מונה כ-250,000 יהודים. השבוע בערה הכנסת סביב חוק הליבה, כשמחזיק הלפיד היה אכלו יאיר לפיד. במסגרת חוק ההסדרים לשנת 2013-2014, על ידי הממשלה הקודמת, תוקן חוק הליבה ונקבע כי משרד החינוך רשאי לתקצב את מוסדות הפטור, הלא הם הישיבות והמוסדות החרדיים, כבעבר, אך בתנאי שמוסדות אלו ילמדו 10 שעות שבועיות של לימודי ליבה, אנגלית, מתמטיקה ואזרחות, על חשבון מקצועות הקודש. שערה שלמה התחוללה סביב התנאי שקידמה מפלגת יש עתיד בראשותו של יאיר לפיד, והתנגדותם לתיקון שיבטל את התנאי. סגן שר החינוך, הרב מאיר פורוש, הזכיר שאפילו בן גוריון הבין שהוא לא יוכל לכפות על אותם חרדים לשנות מהמסורת. מילותיו של סגן שר החינוך לא הפריעו ליאיר לפיד לפרסם את סרטון ההסתה הבא. ממשלת ישראל החליטה לבטל את לימודי הליבה. זה אומר שקרוב למיליון אזרחים לא ילמדו לא מתמטיקה ולא אנגלית, לא יצליחו לפרנס את עצמם ויחיו חיי עוני. ויודעים מי יצטרך לפרנס אותם. יודעים מי יסחוב אותם על הכתפיים כל החיים. וואו, מה קורה, אבאלה? כבד לך. הסרטון מציג מידע שקרי לפיו אם יבוטל התנאי ללימודי הליבה, מיליון ילדים חרדים לא ילמדו מתמטיקה או אנגלית. כשבפועל, בכל המגזר החרדי כולו יש רק 420,000 תלמידים, ומתוכם רק כ-50,000 לומדים במוסדות הפטור. זאת אומרת שבכל מקרה, רוב הציבור החרדי לומד מקצועות ליבה. עם כאלה טעויות מתמטיות, נראה שללפיד לא יזיקו לימודי ליבה. אבל בנימה אישית, אדוני שר האוצר לשעבר, לא למדת מהטעויות של אביך, זיכרונו לברכה. הוא הרי הקים מפלגה שכל כולה הייתה מושתתת על אותה השנאה ואותה הסתה. אז מה? אתה רוצה להוכיח שהתפוח לא נפל רחוק מן העץ? אתה הרי יודע מה עלה בסופה של אותה מפלגה. השנאה הזו לא תוביל אותך לכיסא המיוחל. ככה לא תהפוך לראש הממשלה. ולנושא הבא, ממנו יכולים ללמוד יאיר לפיד ודומיו על שורשי היהדות והכבוד לה היא זוכה בקרב קהילות יהודיות בעולם. שימו לב לסרטון הבא שהגיע אלינו מתוניס. يجنا يمي اوهم يشني مبين ويعي
בסרטון שצולם בצהרי היום נראים יהודי תוניס מקיימים מנהג עליו ומקפידים מדור לדור, כבר 2,000 שנה. בכל יום מימי בין המיצרים, בצהרי היום, הם סוגרים את כל עסקיהם ונפגשים בבית הכנסת. הם יושבים על הרצפה כמנהג אבלים ובוכים על החורבן. יצאנו לראות איך אלפי קילומטרים משם, לא רחוק מכאן, בבני ברק, מקיימים את אותו המנהג בדיוק, אותה יהדות, אותו מנהג. בין המיצרים, בין בני ברק לתוניס, הנה הכתבה. ימי בין המיצרים, הימים שבין י"ז בתמוז לתשעה באב, הם ימי אבל על חורבן בית המקדש. למרות, ואולי בגלל שחורבן הבית אירע לפני אלפי שנים, נוהגים רבים לומר את סדר תיקון חצות, תיקון מיוחד הכולל קינות ומספד על החורבן ותפילה מיוחדת לבניין ירושלים ובית המקדש. בקהילות רבות נהגו בימי בין המיצרים לומר את תיקון החצות גם בחצות היום, בציבור ובישיבה על הארץ. הצטרפנו לתיקון חצות בצהרי היום בישיבת כיסא רחמים בבני ברק, כדי להרגיש מקרוב את התחושות. שם ישבנו גם בחינו, מזוכרנו ציון, על ערבים. שמיים מורה. תיקון חצות, לא אנחנו תיקנו אותו. תיקון חצות זה בנוערי. לפני 400 שנה, הוא שתיקן את התיקון חצות. הימים האלה, ימים בין המצרים. הוא תיקן, ודאי על פי הסוד. לכבוד את הפסוקים האלה, את המזמורים האלה, לזכור את החורבן. החורבן לא רק זוכרים אותו מיום תשעה באב ליום תשעה באב. במשך כל הימים האלה, פשוט מאוד, בראש שלנו החורבן, אם ישכח את ירושלים, תשכח ימיני. ומתפללים ומקווים שנזכה לראות בבניין בית המקדש ובבניין ירושלים. בנו הארית כן שחורים בימים האלה גם ביום. ולא זו בלבד, אלא גם בשנת השמיטה, שלא קוראים תיקון רחל בלילה, בין המצרים קוראים אותו ביום. בחוץ לארץ, בתוניס וג'רבה, היו קוראים את זה בחצות היום. למה? היו סוגרים את החנויות אנשים בחצות היום, הולכים מבית אלה כל הרבה צהריים, ובאים, קוראים זה בבית הכנסת. שמעתי שגם בישיבה של רב אוזנה, זכר צדיק לברכה, גם כן שם קוראים. לא הלכתי לבקר לראות, אבל שמעתי ועוד כמה מקומות בארץ ממשיכים במנהג הזה. מנהג שיסודתו בהר הקודש. ודאי שצריכים לאמץ אותו ולעשות אותו עד שנזכה לביאת המשיח. כולם מתאבל על ירושלים, זוכה ורואה בשמחתה. פרשת השבוע, פרשת מטות, והפרשה עוסקת בדיני נדרים, מלחמת ישראל במדיין, ובבקשת בני גד ובני ראובן שלא להתיישב בארץ ישראל, אלא בעבר הירדן המזרחי. ונאמר בפרשה, וידבר משה אל ראשי המטות, זה הדבר אשר ציווה השם. ועל דרך הדרש אפשר לפרש זאת כך, מטות מלשון מטה, כשהאדם רואה שדרך הצלחתו נוטה למטה והוא נתקל בבעיות ובקשיים, שחס וחלילה לא יאבד את האמונה התמימה בבורא עולם, אלא יקבל את הכל באהבה ובשמחה ויאמר לעצמו, זה הדבר אשר ציווה השם. השם יתברך הוא בכבודו ובעצמו, עומד גם מאחורי זה. והוא ידע שכל מן דאביד רחמנה לטב אביד, כל מה שהקדוש ברוך הוא עושה לו, הכל לטובה. ועל אותה הדרך אומרים חכמינו זיכרונם לברכה שלא נבראו רעמים אלא לפשט הקמומיות שבלב. הוא מסביר הרב אליהו לפיאן, הרי רעמים מגיעים דווקא לפני הגשמים. וזהו רצונו של הבורא יתברך. דבר ראשון, להוריד לאדם את כל הבעיות והחטאים, ואז כשהוא יהיה נקי וראוי לכך, יוכל לקבל את גשמי הברכה. עכשיו, בואו ניקח את זה אלינו, ליום יום. לפעמים האדם רואה שבאים עליו ברקים ורעמים בחייו האישיים, צרות ובעיות. האדם צריך לומר לעצמו, תקשיב, הדברים הללו באים רק לטובתי, כדי שנקה את הקמומיות שבלב שלי. וכך, אוכל לקבל את הברכה אותה הקדוש ברוך הוא מכין לי.
אנו נמצאים בימי בין המצרים, בימים אלו אנו עסוקים באבלות על חורבן בית המקדש. אבל אל לנו לשכוח את העתיד, את התקווה שהקדוש ברוך הוא עוד בימינו יקיים לנו את מה שכתוב, והראינו בבניינו ושמחנו בתיקונו. אם רק נבטח בו ונאמין בו, בוודאי נזכה לזה במהרה בימינו. טוב, במעבר חד וכמדי שבוע, בואו נראה מה קרה בימים ההם בזמן הזה. השבוע לפני, מתחילים. השבוע לפני 94 שנים, חבר הלאומים מאשר את המנדט הבריטי על ארץ ישראל. השבוע לפני 69 שנים, אוניית המעפילים אקסודוס מגיעה לחופי ארץ ישראל. על סיפונה של האקסודוס, או בשמה העברי יציאת אירופה תשז, היו 4,515 ניצולי שואה שלא הורשו להיכנס לארץ והוחזרו בכוח למחנות העקורים בגרמניה. השבוע לפני 62 שנים, בטקס זיכרון לצנחני היישוב שהתקיים בקיבוץ מעגן, התרסק מטוס קל לתוך הקהל, 17 אנשים נהרגו ו-25 נפצעו. בטקס נכח גם ראש הממשלה משה שרת. השבוע לפני 46 שנים, בקרב אווירי שכונה רימון 20 במהלך מלחמת ההתשה, הפילו טייסי חיל האוויר 5 מטוסי קרב עם טייסים סובייטים. ראינו מה היה השבוע בהיסטוריה, שימו לב מה עשה השבוע היסטריה. תודה רבה לכם עד כאן בסיפורו של יום. אנחנו נהיה כאן אם ירצה השם גם בשבוע הבא עם עוד כתבות ועוד סיפורים. המשך צפייה מהנה, להתראות.